מוזיקה זה גלגלצ. היום אנחנו מארחים באולפן את אחד מבימי הקליפים הכי עסוקים בישראל והכי מוצלח לדעתי, ויחד איתו מפיקת העל של כל הקליפים שאתם מכירים, גלית בורנסווינג. כן, שלום חברים, ערב טוב, איזה כיף. ערב טוב, איזה כותרות. תשמעו, כמה השם שלכם והשם עלה בכל השנתיים של התוכנית הזאת, בסטטיק ובן אל ואליעד והתקווה 6, ומי לא היה כאן, כל מי שעשיתם לו קליפ, תמיד בנוסף לשיר, דיברנו גם על ה... טוב, אתה תמיד מפרגן, אתה תמיד מפרגן לנו, גם לויז'ואל. כן. למרות שאנחנו ברדיו אגב, אז... כן, אני חושב אבל שוויז'ואל זה חלק בלתי נפרד היום מההצלחה של שיר, מההצלחה של אייט, זה מה שייצר את האייפ מעבר לפזמון או ההפקה והעניינים. שמענו קודם את נטה וטוי, היה איזה סיפור באירוויזיון הזה, שהחצי גמר שלה, הביצוע, אמרו שיש שם מלא תקלות כזה של בימו פתאום, כאילו זיקוקים שיוצאים ועניינים וכאלה, ואחרי זה בגמר, כאילו הכל שופר. הסתדר, הכל כאילו נפל למקום הנכון. כן, אז יצא לכם לעשות כמה ביצועים טלוויזיונים, גם לסטטיק ובנאל ואחרים, ולעברי, באקס פקטור. כמה זה באמת משמעותי הנגיעות האלה של הבימוי כשיש ביצוע של המת? זה, אתה צריך, אתה יודע, זה לייב, אז אתה צריך כל כך לדייק, ואתה צריך שכולם יהיו כל כך מתואמים, כל כך הרבה אנשי צוות. זה לא רק, אתה יודע, לנתב במאי שיגיד בדיוק מה... זה כל הרקדנים של הבמה, זה אמן. צריך לקלוע בדיוק באותו רגע, כולם ביחד. כן, זה לא רק ללחוץ על כפתור ו... כן, זה מסתדר. זה קרה. דבר כזה יכול לשנות משהו בהצבעה של אנשים, משהו שמשפיע? קודם כל כן, כי אתה מרגיש את רמת הביצוע, אתה חושב שזה תלוי בנטע, אבל זה לפעמים לא תלוי בנטע, זה תלוי בהרבה אנשים אחרים מספרים. היה נראה לי שכאילו, אתה יודע, הייתה מנותק, ברור שיודעת לאן ללכת והכל, אבל יש פשוט, עשו איזו השוואה באינטרנט ממש בין שני הביצועים, והיא כאילו בזון שלה, ו... היא בשלה, גם האמנים הם בדרך כלל, אתה יודע, הם עושים את מה שהם יודעים הכי טוב, כן. ודווקא את האנשים מסביב, שאתה לא יודע, אולי היו שם גם צעקות, שפתאום הזיקוק הזה נכנס באמצע הפריים, וחסם את כל הפנים, כן. את כל הסצנה בעצם. אז אתה לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים, ואתה יודע שאנשים באמת רצים ומנסים לתקן, וטוב שיש חזרות, ואירוויזיון זו דוגמה טובה ל... חבר'ה שעושים הרבה חזרות, עד שזה מושלם. מה יעשו בארץ כשזה יגיע? יהיה לך שבת וצריך לעשות שני ושלישי, ועד בשישי כולם הולכים לישון, ורגע לפני ה... כן, אתה יודע, גם בישראל זה כזה, עכשיו, אנחנו צריכים את זה עכשיו ומהר, וזה צריך לקרות, וזה צריך הרבה חזרות בשביל הדבר הזה, שזה יצא מצוין, חייבים חזרות. אגב, נטע, ובוא נסגור את הפרק איתה על זה, כל הקליפ שלה היה, ובכלל כל ההופעה באירוויזיון היה, מה שנקרא, אסיאתי וייב, וגם אצלכם עם קוואי של סטטיק ובנאל. מה, זה עכשיו כזה טרנד? זה, כולם, אני חושב שהמקום שכולנו הולכים אליו זה לערבב תרבויות, להכיר תרבויות, למרות שאנחנו ישראלים, אנחנו פה בקור היתוך, אתה יודע, זה מאוד, כולנו מנסים להסתכל לחוצה ולראות מה קורה בעולם. כן. גם הכל נגיש לך, הכל ממש נמצא באינטרנט, אתה יכול לשמוע ולשמוע שירים שאתה אפילו לא מבין, כן. אבל לשמוע ולהתחבר על זה. זה לחבר על זה. עכשיו, שאצלה אגב היה את הקיוטו, ושזה יפני, קימונו, סליחה, קיוטו, אני הלכתי למקום אחר. זה הירבו, זה הירבו. משאית את קיוטו, קיבל שירסון התחינה. כוחסו, עצמויה. את הקימונו הזה, והצעצועים שהיו שם הם בכלל, אתה יודע, חתולים סיניים בכלל, ולמרות שזה זלג ליפן גם. עכשיו אני חושב, איך לא הלבשתי את קוואי על הזה של נטע, זה היה צריך טוב, באמת מה שמעניין. יש רעיון. צריך לחשוב, כן, מחר נשלב את זה. מה שמעניינתי, לפני שנדבר על קוואי וגם על ההתחלה וזה, אתם בעצם בין הראשונים ששומעים את השירים של סטטיק ובנאל. עכשיו... של הרבה אנשים. של הרבה אנשים, אבל שסטטיק ובנאל... זה תמיד הופך להיות הרי קטע, ואנשים מתים לשמוע מה יהיה הדבר הבא, ותמיד מעניין אותי, כשהם משמיעים לכם את זה, אתה צריך תמיד לשמור על פנים, אתה שומע משהו פעם וואו, ראשונה. זה קשה. איך מתמודדים עם זה? זה קשה. גם לי יצא לשמוע כמה שירים של סטטיק נכון, ובנאל בעבר. נכון. ואתה כזה, בגלל שלפעמים זה כזה מיוחד, אז ההזנה הראשונה זה, אתה כזה לא יודע מה להגיד. אתה, קודם כל אתה בין תמיד, לפעמים אתה שומע באמת לפני הרבה אנשים, אתה כאילו מנסה לשמור סוד, כן. מדינה כזה, שאתה יודע שברגע שזה מתפרץ, אז פתאום כולם, אתה יודע, ישמעו על זה וידברו על זה. אנחנו גם שומעים את זה בשלב מאוד התחלתי, שההפקה המוזיקה, כן, כן, אתה לא יודע לאן זה ילך, כל סקיצה הבאה שאתה מקבל, אתה, זה פתאום נחשף בפניך עולם חדש. וכשאתם שומעים את השיר פעם ראשונה, ישר הראש הולך לאיך ייראה הוויז'ואל, או שאתם קודם מתמקדים בשיר? תראה, בגלל שזה המקצוע שלנו, וזה מה שאנחנו עושים יום-יום, אתה יודע, אנחנו... ככה אני רואה שירים. זאת אומרת, אני גדלתי ב-90s, שמעתי, ראיתי ב-MTV קליפים, אני זוכר קליפים לפי השירים, לפי הקליפים, אתה יודע.
וכן, אנחנו תמיד ישר מנסים לתאר מה אנחנו רואים, אבל עדיין ההפקה המוזיקלית יכולה להשתנות, וזה משפיע מאוד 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 על הוויז'ואל. יש שיר של סטטיק ובן אל שהתחיל בז'אנר מסוים ופתאום הפך למשהו אחר ששינה את כל הקונספט שחשבתם עליו? וואו, היו כמה, היה את, מה זה היה? סלסולים היה ככה, שסלסולים היה שונה לגמרי. האמת היא שגם זהב שהתחיל בזמנו, זה היה אמור להיות להריסה וזה. כן, למרות שזהב שתדע, כשקיבלנו אותו, קיבלנו אותו שנה לפני, שנתיים לפני, שהוא יצא? כן. שנה לפני. וכששמענו אותו אמרנו, וואו, אנחנו בדיוק יודעים מה צריך לעשות שם, זה קל, אתה יודע, אתה שומע סגנון מוזיקלי מאוד ברור. בדיוק. יש את הצבעים, ידענו מה הצבעים, אנחנו נלחמנו כדי שזה יצא. כי היה שם, הם לא ממש ססו להוציא את זה. כן. ויש קליפים שאתה ישר יודע, יש קליפים שאתה צריך להתבשל. קאווי היה צריך להתבשל, למרות שכולם חושבים שזה מאוד קל, אתה יודע, יפני, אז בואו נצא יפני. כן. אבל אם תשימו לב, בקאווי יש הרבה תרבויות שהרבבנו. נכנסנו, אתה יודע, אנחנו ישראלים, צילמנו את זה בקייב, יש שם אלמנטים. עוד מעט עוד נדבר על קייב, מעניין אותי, בוא נחזור אחורה, אחורה, כי תמיד אנשים שואלים, גם מפיקים מוזיקנים וגם בכלל על אמנים, שפתאום מישהו מתפוצץ, איך הוא הגיע, מאיפה הוא התחיל, ואנחנו בשנים האחרונות, רוב הדברים שקורים מגיעים מהרשת, וגם צריכה הסיפור הוא סוג של... אז איך התחיל כל הסיפור הזה של... נכון, לפני שאני וגלית עוד הכרנו. כן, אתה מספר על זה הרבה בהרצאות. כן, זה בזמנים שאני ואתה היינו כל אחד עושה סרטונים ויראליים ופרודיות על דברים. זה התחיל משם, לא? זה התחיל משם, זה היה עם חברים הכי טובים שלי, עם קוסטה וסילקוף שביים את זה בכלל, אני לא הייתי במאי אז, אתה יודע, עשינו את זה בשביל הכיף, לא היה לנו תקציב. זה היה סקסי, נהיינו את זה? ג'ויש, נכון, בדיוק. היום גילינו, באמת, באמת okay. היום, קוסטה שולח לי, חבר שלי שולח לי הודעה, שהוא מצא ביוטיוב הודעה מ-LMFAO, מהמנהלים. וואלה, מהרכב. שביקשו, מהרכב, שביקשו שנמשיך לעשות את הפרודיות. וואלה. והפסקנו עם זה, אתה יודע, לא ראינו את הבאסה, כי הרכב הזה נראה לי, לא רק שהם התפרקו, זה נראה לי הפסידו את כל הכסף שלהם. אני לא יודע מה קרה שם, באמת, אני מאז לא עוקב, אבל באמת עשינו איזושהי פרודיה, זה תפס מאוד בעולם, והבנתי שהמקום שלי זה באמת... לייצר ולחשוב גם על, על האסטרטגיה, לחשוב מאחורי הקלעים, מה טוב לאמן, ומשם זה בעצם okay. התפרץ. ומה היה... הראשון היה איזי. איזי, איזה כלי, זה היה בעצם בין הבודדים? לא, לא? האמת שזה לא, אבל okay. זה היה איזי. אתה יודע, גם איזי זה היה ממש נדיר שזה, היו קליפים חדשים, זה היה מוזיקה זה סם, ואז היה בין הבודדים באמת. ובין הבודדים זה היה המפגש הראשון שלך עם ג'ורדי, שם התחיל החיבור? כן, אני חושב שכן. אני חושב שכן, ג'ורדי הרבה בחיים שלנו. הרבה בחיים שלי גם, כאילו, אנחנו עושים איזושהי דרך מגבילה כזאת, ארוכה. השיחה שלי, עברי לידר, עם הבלדה החדשה והמעולה שלו, ונמצאים איתנו כאן באולפן, מי שאחראים לקליפ, שבטח כבר ראיתם, רומן בוצ'סקי. עזוב, לא יעזור, זה, הצלחתי בהתחלה, כי זה... וגלית, רומן וגלית נמצאים כאן. רומן וגלית זה טוב. אז הקליפ הזה בעצם נסע עם בר רפאלי. כששמעתם את השיר פעם ראשונה, באיזה נקודה בר נכנסה, ובאיזה נקודה כשיש לך את בר רפאלי כשחקנית, עד איפה הראש הולך במחשבה ו... תקשיב, כל פרויקט, אנחנו מה זה משקשקים לפני שאנחנו מתחילים אותו. וגם פה, כשהתחלנו, בר לא הייתה על הפרק בהתחלה, ממש ניסינו לפענח ולחשוב ביחד. אביבית ברזוהר הייתה הבחירה הראשונה. לא, לא חשבנו בכלל, לא באמת, אנחנו הלכנו לכיוונים כל כך שונים, וגם עם עברי זה תמיד ככה. אתה הולך לכאילו לפנטזיות, ואז אתה משהו down to earth. אבל במוגזם די הלכת עם הפנטזיות של שניכם. כן, אבל גם שם היינו בשש קונספטים לפני. אוקיי. וגם שם... וגם אחרי שסיימנו לצלם, נוספנו את הפוסט שאחרי שאולי מתוכנן, אז זה היה תמיד working process, זה לא משהו ש... אם זה תלוי בהם, הם עוד עכשיו היו עובדים על זה. נכון. ותגידו, למה גם עברי צולם בקייב הקודם, וגם סטטיק ובן אל האחרון, וגם האליאדים שעוד נדבר עליהם, קייב הפך להיות, מה שנקרא, ההוליווד הישראלי בקייב? ברור שעלויות גם וזה, כן? זה גם. גם, ברור שגם עלויות, אבל זה לא רק, כי למשל במוגזם, באותה תקופה שצילמנו את זה, לא היה לנו פשוט את התאורה שהיינו צריכים פה בארץ. אוקיי. Okay. לא היה בכמויות לפחות, היינו צריכים, זה נקרא סקיי פאנלים, זה מנורות שיודעות להתחלף, ובצורה חלקה, ופשוט לא היה את זה בארץ. אז ניסינו לעשות את זה בארץ, והחלטנו ש... תראה, אתה יודע, הפקה הכתיבה, גלית הכתיבה בסוף, okay. חברים, זה לא קורה בארץ. אוקיי. Okay. והחליטה שזה, לקחת את זה לחול. מה שהיה בגדר אפשרי בגבולות התקציב. אני מניח שזה לא רק תקציבית, כי גם הקליפ של אליעד לזמן
שלג, עניינים, בכתב, על הגן. זה פחות עובד בגולן. כן, בגולן ובחרמון זה היה קשה. ועוד עם השמש הישראלית שלנו, שאתה יודע, היא חמה וה... כן, זה יודעים כל בימי הקליפים והצלמים, שמש ישראלית, זוועה לצלם פה קליפים. אבל אתה בדרך כלל אוהבים יותר כאילו אולפן, כי יש לך, אתה יכול לקחת יותר את העולמות שלך ולשחק איתם. בעיקרון בגלל ש... כן, תראה, העולמות שאני מגיע מהם, ובכלל, בהכשרה שלי אני בכלל מעצב. אז אתה יודע, אני עשיתי תואר בעיצוב, והלכתי ללמוד עיצוב, וחשבתי איך עיצוב ייכנס לתוך הקליפים. כן. ובאולפן באמת, לפעמים אתה יכול להביא לידי ביטוי את כל הסטים שלך, את התפורה, את כל הדמיונות, את כל הטירוף שרצית לעשות, ולייצר עולמות מנוגדים גם. זאת אומרת, בנמסטה בנינו יער שלם בתוך אולפן, אבל המבנים שהיו שם הם בכלל אתה יודע, מנוגד לחלוטין מהמקום שלו. גלית, מעניינתי, אבל כשרומן בא עם הרעיון, ואת מפיקה, ואתם זוג גם, וזה, והוא כזה אומר לך כזה בערב, תשמעי, אז חשבתי לקליפ הבא של לקחת אולפן, סגור אותו 3 ימים, לצבוע את כל הזה. אני קודם כל משלמת. מסתכלת עליו באהבה או ב... זה תמיד באהבה, אבל אני במקום כזה טוב באמצע בין הלקוח, בין הרצון של האמן, ובין המקום של רומן כאמן, שניהם זה יצירה בסך הכל משותפת. זה לגמרי, זה יצירה משותפת. יצירה משותפת, אז איפשהו את כולם צריך להכניס לאיזשהו down to earth, מה שנקרא, למטה לקרקע, להבין מה אפשרי ומה לא אפשרי. תמיד לי ולגלית יש מלחמות, שתדע. כן, אני לגלית, אני לא מספר, אבל כאילו אני אומר, תמיד יש לנו מלחמות של היא צריכה לשמור על כולנו, ואני צריך להתפרע ולהגזים. לא, כי רומן לא, הוא אף פעם לא מרוצה. ותמיד רוצה עוד, ולא רק זה, נצטרך גם לקוח, זה חוץ מזה שרומן הוא הלקוח שלך, יש גם עוד לקוח. לפעמים אני צריכה להרגיע את שניהם, כי הם תמיד רוצים הכל, ואז אתה יודע, תגידו, לפני 10 שנים, כשהיה פה ערוץ 24 בקליפים וכאלה, אני יודע, אני עשיתי כמה קליפים, הוצאתי להם הרבה כסף, עד היום אני משלם את ההלוואות, וזה קליפים, $5,000, אז היה הרבה. איך זה, פעם זה היה כאילו קשה תקציבית, ופתאום אנשים עושים קליפים בהרבה כסף. מה שינה את זה? זה שמשלמים ביוטיוב? זה שמשלמים על הופעות יותר? אני חושבת שזה פשוט משהו שהוא נהיה הכרח. אנחנו נמצאים בעולם שהוא עולם ויזואלי. אנחנו, החושים שלנו, אנחנו לא מספיק לנו רק לשמוע, אנחנו צריכים גם לראות, וזה גם ההבדל בין מה שהצופה, מה שהמאזין לצופה, אין מה לעשות. כן, אנחנו תמיד אומרים שכאילו יש את הבן אדם שנוסע ברכב, ובדיוק עכשיו מאזינים לנו ברכבים כנראה גם. כן. והוא שומע שיר, והחוש השמיעה שלו מופעל, והדמיון שלו מופעל, אבל הוא לא רואה שום דבר חוץ מהכביש. ודווקא מי שיושב בבית וצופה בטלפון או במחשב, פתאום מקבל ערך מוסף. זאת אומרת, הקליפ, התפקיד שלו זה לתת ערך מוסף לסאונד, ולמוזיקה ולמשמעות של המילים. לא תמיד זה הולך אחד ואחד, ביחד, כאילו זה לא חייב להיות מילולי. כן. זה עוד דרך גם להגיע לקהל. עכשיו, לא מבאס לפעמים שמשקיעים בכל פריים ועניינים וזה, ובסוף אנשים רואים את זה באייפון ושומעים את זה ברמקול כזה. תשמע, הפלטפורמות ידועות לנו, אבל הכל גם משתפר עם הזמן. עכשיו הכל הופך להיות 4K, ואנשים קונים, אתה יודע, מסכים ענקיים, והמחשב, תראה, לך יש 3 מוניטורים פה בשידור, שאני לא יודע מה חלק מהם עושים. אולי אתה ביוטיוב בכלל. פה השאלות שלכם, פה הפייסבוק, פה... אבל בכל מקרה, מה שאני חושב זה שכן, אני כמובן משקיע בכל פריים, אנחנו משקיעים בכל פריים, ואנחנו רוצים שאנשים גם ייחשפו לזה, ייחשפו לאמנות הזאת, ולכן גם הסאונד, חשוב לי שאנשים יתחברו למוזיקה, לא פחות מאשר שהם יתחברו לוידאו, לקליפ. אתם עבדתם הרבה עם אליעד, כמה קליפים כבר מאחוריכם? תגידי לי, 5? נראה לי, 5. תמיד חלמתי, ו... נוסע, קודם כל נוסע, שזה קליפ שאני אהוב עלינו. נוסע, תמיד חלמתי, זמן, סוף השבוע, סיבה לשמוח. ותגידו, סוף השבוע זה כזה, זה משאפ של כל הווידאוים. זה נחשב, זה נחשב. ותגידו, אתם עובדים עם אליעד, עובדים עם סטטיק ובנאל, כל אחד זה עולם אחר של פופ, ומעניין אותי, כאילו איך, זאת אומרת, האמן מושך לקונספט של קליפ שהוא יותר עדין, או יותר מושקע, או יותר מטורף, או שזה כזה... אני חושב שמדובר בעולמות שונים. כי לפעמים יש קטע כזה לקחת דווקא אומן שהוא פופ מלודי מיינסטרימי ולעשות לו איזה קליפ מטורף, ולפעמים לקחת... כמו עברי, למשל. כן. אז... אני חושבת שהסיבה שבאים לרומן זה באמת שהם מחפשים את הזווית הזאת שלו, שביאה משהו אחר, ואז זה איזשהו שיתוף פעולה בין האמנים ביחד, בין העבודה שלהם, וזה צומח למשהו אחר. כן. זה לא צד אחד בהכרח... אתה גם צריך להבין את האמן, אתה צריך להיכנס לרגליים שלו שנייה, ולהבין, אני סליחה שאני אומר את זה ככה, כן, ברדיו, אבל להבין את המותג. כאילו להבין מי הבן אדם ומה האסטרטגיה הנכונה לו. זה תעשיית המוזיקה, זה נכון להגיד המותג, אתה יודע. כאילו להבין מה הוא צריך עכשיו, והוא צריך להגיד לי מה הוא צריך עכשיו, ומה נכון לו. אנחנו צריכים למצוא מה נכון לו.
אצל אליעד, העולמות שלו הם מאוד מציאותיים, הם מקומות שכמו שאמרת, כמו שאת תמיד אומרת, דברים שאפשר להזדהות איתם. ואצל סטטיק ובן אל למשל, זה בוא נתפרע, בוא נחשוב שנייה איך לערבב את כל התרבויות ולהשתגע וצבעוני מוגזם. יש לנו 30 שניות, 20 שניות כזה. כן, אז מה הדבר הבא? אני יודע שאתם מרצים בכל מיני מקומות בארץ, וזה נהיה ממש, לא רק קליפים נהיה קטע, אלא גם דבר על המאחורי וכל הסודות אנחנו חושבים. ומה, יש כאילו עוד אמנים בדרך? כאילו, אני לא מצפה שתגידו שמות, אולי תגידו איך זה בצד. יש אחלה דברים בדרך, כמו תמיד. אנחנו עושים דברים כיפים, אנחנו מתכננים הרבה דברים חדשים, עם אמנים דווקא שלא, יש כאלה שלא עבדנו איתם עדיין. אתה יודע, אני אוהב לעשות דרך עם אמנים, להתחיל איתם ממקום מסוים ולהמשיך לכמה שנים. ואנחנו תמיד מחפשים אמנים חדשים לעבוד איתם. אז אם אתם שומעים כאן אמנים חדשים ויש לכם מספיק בארנק. לא, לא, אל תגיד ככה. הכל תלוי בקונספט. כמו שאני תמיד אומר, אל תבואו ממקום של הפקה. רומן בוצ'סקי. כן, וגלית בונזווי, כמה כיף שבאתם. תודה, תמיד תודה. כיף לשמוע דברים כאלה. ושיהיה לכם גם מזל טוב. תודה, כיף להיות פה וכבוד. מוזיקה זה גלגלצ.